Hello. Shalom. Ken. Ken. לא, הוא לא, אין לו תעודות של אבא ואימא. אני יודעת ש... זאת אומרת, אני קניתי אותו ממישהו מרמת הגולן. שם הוא גדל בעדר, והבאתי אותו לכאן, שזה עדיין בצפון. כרגע הוא נמצא אצלי כבר שנה וחצי. הוא יוצא לטיולים פעם בשבוע, רק אני רוכבת עליו. הוא נמצא כאן עם בעורבה, שנמצאת כאן ממש ליד הבית, דקה וחצי מהבית, יחד עם עוד סוסים אחרים. יש לנו כאן קבוצה של רוכבים, ואנחנו רוכבים ביחד ומטפלים בסוסים שלנו. זה לא איזשהו משהו של, שכל אחד בא ורוכב וכאלה. הסוס שמור, מטופל. לא. סליחה?